שומעים אותך? אז אתם מכירים את סבתא חנה, את אמא שלנו, נכון? לא שומעים. לא התאבקה אוויר? אז לפני שנתחיל, בואו נקפוץ לשנת 2014. רמקול לא בסדר. חנה היא ראש שבט לתפארת. הנה השבט שלנו. בבקשה. אתם רואים את חנה ושמחה ברלין, יש את הניה ואת שלומית, יש, כל אחת מאיתנו יש לה 3 בנים, ביחד זה 6 נכדים, ולסבתא חנה יש 9 נינים, ואולי עוד אחד בדרך. אולי תוכל? אוקיי, אז בואו אנחנו חוזרים להתחלה. ב5.6.1924 נולדה בת בכורה למשפחת דנציגר הווילנאית. אז קראו לה חנה. הנה. אז נחזור להתחלה. במהלך השנים נולדו לחנה 2 אחיות קטנות, אבל בגיל 15 פרצה המלחמה ואימא שלנו התייתמה ונותרה עם 2 האחיות הקטנות, אבל לא לאורך זמן, כי גם אותן איבדה אימא בשל הנאצים הארורים. אימא שהתה בגטו ואז הועברה למחנות עבודה וריכוז, ובזכות כוחה, חוכמתה והרצון העז לחיות עמדה בכל התלאות הנוראיות. רבים הסיפורים ששמענו על אימא מאנשים אותה מצילה. אני זוכרת שיום אחד הגיעה אישה עם 2 בנות אלינו הביתה וסיפרה לנו שהיא חיה רק בזכות התושייה של אימא. בסוף המלחמה, לאחר שאימא צעדה את צעדת המוות ושרדה, הגיעה עם שאר הניצולים לפוקינג. ושם הכירה את אבא שלנו, סיומה ז"ל. שניהם התכוונו לעלות לארץ ישראל בדרך לא דרך. עלייה בלתי לגלית על אונייה רעועה בן דכט. עם חבורת רוויזיוניסטים הם יצאו למסע קשה. אבא שלנו היה סגן מפקד הספינה. סיפרו על אבא שכשעלתה קבוצה של עולים מתוניס לאונייה, ראו אותו קופץ ולא הבינו מה קרה לו. הסתבר שהוא ניסה לחלוט את המגפיים, אך רגליו היו מאוד נפוחות בשל שעות עבודה רבות. האונייה הגיעה לחופי הארץ לאחר נסיעה קשה, אבל האנגלים לא הרשו להם להגיע לחופי הארץ והם הוגלו לקפריסין. ואז ב-27.9.1947 הם התחתנו, וב-1948 הם עלו ארצה. והחיים בארץ לא היו פשוטים כלל ועיקר. אבא מיד התגייס לצבא ושירת כתותחן. הם גרו בדירה של רכוש נטוש בחליסה, עם מטבח ומקלחת משותפים, תלושים של מזון, צנע, וכשהסתיימה המלחמה, אבא עבד כסבל בנמל חיפה, ולאמא סגרו את גן הילדים כי לא היה לה פנקס אדום. אגב, אמא הגיעה לארץ וידעה עברית אותה למדה בווילנה בגימנסיה לפני שפרצה המלחמה. ובנוסף, נולדה תינוקת קטנה ומתוקה, הניה. כשהניה הייתה בת שנה, עלה סבא משה, אבא של אבא, ארצה עם ניושה, אשתו. איתה התחתן לאחר המלחמה. סבא וניושה התגוררו בתל אביב, ואנחנו זוכרות באהבה את התחושה הנפלאה שליוותה את ביקוריהם בביתנו.
ניושה נפטרה מספר שנים לאחר מכן ממחלה, וסבא נותר לבד והיה מגיע לביתנו בסופי שבוע. בחגים וחופשות היינו נוסעים לבילויים משותפים. סבא היה איש חם, אוהב ואהוב. כשחלה סבא להתגורר בבית אבות, וסבתא חנה, אמא שלנו, טיפלה בו עד יומו האחרון. בחדרון המטבח המשותף והמקלחת המשותפת התגורר דייר נוסף, הדוד יוסקי, או יויה, ככה קרא לו הניה. אמנם לא על בסיס קבוע, אבל בכל פעם כשהספינה עליה הפתיק עגנה בנמל חיפה. יוסקי נותר ערירי לאחר המלחמה, וקרה מה שכל כך אופייני לאמא. היא פתחה את ביתנו לפניו וקיבלה אותו לחיק המשפחה כאח, ואנחנו כדוד. יוסקי התחתן עם רחל, ואמא מאוד עזרה בכל ההכנות, ונולדו להם שתי בנות, יעל והילה. הם פה כולם. לצערנו, יוסקי נפטר זמן קצר לאחר אבא, אבל הקשר המשפחתי העמוק נשמר תמיד בין שתי בנות. לימים עברנו לגור ברחוב כורש באדר, ואז גם אני נולדתי. אבא היה מזכיר את רחוב הסוחרים, וככזה היה דמות מאוד מאוד מוכרת בחיפה. אמא ואבא היו מאושרים מאוד ביחד, והזוגיות ביניהם הייתה באמת יוצאת דופן. הם אהבו לבלות, לרקוד, תמיד היו מוקפים בידידים וחברים. אנחנו זוכרות היטב את מסיבות הריקודים שהיו בבית, ואת האירוח המופלא שאמא שלנו טרחה והכינה. אמא הייתה בבית ודאגה מעל ומעבר לכל מחסורנו. תמיד קידמה את פנינו ארוחה חמה, ולא רק את פנינו. אמרו עליה שהיו לה גומנטפ, או בעברית סירים מגומי. כל מי שהגיע לביתנו זכה תמיד לארוחה חמה, עם מנה ראשונה, מנה עיקרית וקומפות לקינוח. הבית שלנו היה באמת בית פתוח. היו בו הרבה אורחים, כולל החברים שלנו. אמא ידעה תמיד לבשל לכל אחד את מה שהוא אהב. אלופת הגפילטה פיש, הבורשט, עוגיות השמנת שהנכדים שנולדו בינתיים אהבו מאוד מאוד, כבד קצוץ, בלינצ'ס גבינה ידועים של סבתא חנה, קרפלח, קניידלח בפסח, חרמזלח, קיגלה ועוד ועוד. אבל סבתא חנה גם עסקה בהתנדבות אצל משפחות מעוטות יכולת, בנווה יוסף ובמשפחות עולים. ועל כך זכתה לקבל עיטור אשת מופת מראש העיר בוראל. החגיגה הגדולה והאמיתית החלה כשנולד נכד ראשון של סבא סומה וסבתא חנה, כפיר. בכל יום הגיעה סבתא חנה לרחוץ את הנכד ולהרדים אותו. הוא לא היה נרדם בלי לאחוז ביד, או יותר נכון באצבע של סבתא חנה. וסבא היה מביא בכל שבוע פירות וירקות מלוא הסל, שחלילה לא יחסר דבר לנכד האהוב ולאחיו עידן שנולד 2 ו7 חודשים אחריו. ואז, ב4 באוגוסט 1978, הכל השתבש. אבינו היקר, סבא סומה, אבא היה בן 54 בלבד, ואמרו עליו שדאג לכולם חוץ מלעצמו, וליבו הכריע. הוא היה פעיל בתנועת החירות, ישב בבלטם, התנדב בבד למען החייל, עזר לכל מי שפנה אליו, היה לו זמן לכולם ולהכל. אני התחתנתי חודשיים לאחר מותו,
ואמא גם בכאבה הגדול דאגה שהחתונה תתקיים שלנו, הזוג הצעיר, לא יחסר דבר. בדיוק כמו שנהגה כשהניה התחתנה, ואז אבא היה שותף פעיל. לאחר מותו עסקה אמא בהתנדבות ביעל בבית חולים כרמל, והייתה באדיקות רבה הולכת לחנות, וכולם הכירו את הגברת ברלין. במשך השנים נולדו נכדים נוספים לסבתא חנה, 6 בנים חסונים ויפים. סבתא ידעה בדיוק מה כל אחד אוהב, והייתה שותפה פעילה לגידולם. והם כולם מאוד מאוד אוהבים את סבתא חנה. סבתא חנה תמיד הייתה מאוד אלגנטית, תמיד עם תסרוקת, וככה עד היום. תראו בעצמכם. לסבתא חנה יש דעות נחרצות בתחומים רבים, והיא מאוד דעתנית. את חוויותיה ודעותיה נהגה לתעד ולהביע בכתב ובעל פה, והראיה, הבלוג של חנה, הבלוג של חנה באינטרנט, בו סיפרה את חוויותיה מבית האבות, וקיבלה פידבקים רבים על רשימותיה. סבתא חנה לא פסחה על שום אירוע שהתרחש בבית האבות בו נוכחה, כדי לומר מספר מילים ולברך עד עצם היום הזה. כיום יש לסבתא 6 נכדים, בנים, ו9 נינים, ועוד ידה נטויה בעזרת השם. כשהיינו ילדות קטנות, הייתה שרה לנו 2 שירים. אני עדיין זוכרת, אחד ביידיש והשני מיועד לנכד. אין פלא שלא נולדו לסבתא נכדות. אז אני רוצה לשאול לכם את השירים האלה. sich mir in Geselle und ich knack mir Nissalach. Ich auf die Trepplach tupen ihres Grable Fissalach. Schon auf dem letzten Treppl hab ich sie herum. Gib ich sie a Kusch in Käppl, Reisel, komm. והשיר השני, כמו שאמרתי, שיר לנכד. מה מחר נכדי אמור, מחר שבת, כשא אליי בחור יקר, מה תאמר לי בני מחר? שבת שלום, אומר באהבה. שבת שלום, לכבוד שבת מלכה. גם אבא נהג להביע את דעותיו בכל הזדמנות. אנחנו רוצות להשמיע לכם קלטת של אבא שברך בשם ההורים כששלומית, אחותי הקטנה, סיימה את בית הספר התיכון. שווה לשמוע כמה רהוט הדיבור וכמה אקטואלי הנאום שלו. אבל בואו קודם נראה את התמונות. טוב. אנחנו לומדים ברצינות, והרגשנו את רצינות המורים, המורות, להקנות להם ידע. והרגשנו לפעמים גם יד חזקה בבית ספר זה, וגם זה לטובה. למרות שלא כל כך מודרני ופופולרי בימים טרופים אלה, אבל זה טוב. ועל מנת לא לשעבב את כולכם ולקצר בדבריי, נשאר לי להודות להנהלת בית הספר, לסגל המורים, עבור כל מה שעשו למען זאתנו ובנינו. מי ייתן ויוציאו מכותלי בית ספר זה עוד הרבה מחזורים נוספים ולא יותר גרועים ממחזור זה. העיקר שהתפרסם בית ספר זה בעיתונים ובכלי התקשורת מדינה מודרנית היום. כי מוסד מוציא נוער בריא בגופו, שכלו, השקפותיו, מנהגיו, התנהגותו, מהמבין ימים.
ולכן בוגרים יקרים, הבה ונאחל הצלחה בדרככם החדשה. לאלה המתגייסים כבר מיד, ולאלה המתגייסים מאוחר יותר, שירות קל, קל ושקט, העיקר שקט. מי ייתן ולא נצטרך לשמוע על השתתפותכם במרדפים, בסיורים קרביים ובקרבות חס וחלילה ממש, אלא על שירות צבאי סדיר, פשוט, שקט, כי האין ריבד בכל מדינה אחרת. לאלה הממשיכים ללמוד, הצלחה בלימודים. ולנו, להורים, נאחל לעצמנו לראות את בנותינו ובנינו כפי שהם כיום, בריאים ושלמים, בגופם ברוחם, במדינה חופשית, ונוכל להתגאות בהם ולצבוע רק נחת. למנהל הנהדר ודאבוננו. אני רוצה להגיד לכם שהקלטת הזאת בת 42 שנים. זה לחץ על איזה כפתור. הדיבור זה לחץ על איזה כפתור, בפליל שיר. קרה משהו לא פשוט. אנחנו רוצים להראות לכם קצת תמונות מהמשפחה שלנו. זה אמא איתנו ועם הנכדים. למה אתה כל כך רזה שם? זה עם הנינים, בטח. ועם כל החברים, שזה לא פחות חשוב. והחברות. זה הכי טוב עם כולם ביחד. הנה, כולם. רגע, יאללה, הנה טייני. אנחנו
מצרות על כך שאבא שלנו לא זכה לראות את השבט. כשמסתכלים על כולנו, ברור שאת, סבתא יקרה שלנו, ואמא יקרה שלנו, ניצחת את הנאצים. מה שנותר לנו לאחל לך, המון בריאות, נחת, וכמה שיותר מילים, אנחנו אוהבים אותך. אני רוצה להזמין את גיל. גיל כתב משהו לכבוד סבתא. גיל הוא הבן הבכור שלי. איפה הוא? עם יהב, שהיא הבת הבכורה שלו. כן, זה נינה של סבתא ונכדה שלי, כן. רוצה לבוא אליי, יהב? רוצה לשבת אליי? סבא יפרי? כן? גם היא בת 3.5. לא לצלם אותי, תלם את הרבה. שולה, תגיד שלום. אבל לא רואים. נו כבר. זה לא משהו גדול. אז האמת היא שפשוט מה שכתבתי זה, חשבתי מה זה היה בעיניי לגדול עם סבתא חנה. לא נראה לי שצריך ממש מיקרופון. טוב, תביא רגע. לגדול עם סבתא חנה זה ריח טעים של אוכל ועל הגז סירים עם מחמטות. זה גפילטע פיש בפסח ובראש השנה. והבלינצ'ס המפורסמים בשבועות, ובעצם בכל שאר השנה. לגדול עם סבתא חנה זה בכל יום הולדת תמיד אותה ברכה ומתנה, למרות שבכל שנה היא מתכוונת יותר שהיא אוהבת אותך מכל ליבה. לגדול עם סבתא חנה זה לשמוע ששיער ארוך מדי או קצר מדי, זה למה אתה צריך את זה? אתה כל כך יפה. ולדעת שהיא תאהב אותך וזה בכלל לא משנה הגיל או קרחת או מה שלא תעשה. לגדול עם סבתא חנה זה לראות כמה קשה לה בהזכרה של סבא וביום השואה, ובימים כאלה אפשר להסתכל לה בעיניים ולראות את כל מה שהיא עברה. לגדול עם סבתא חנה זה לשמוע יידיש, פולנית, רוסית ומדינה גרמנית וקצת הונגרית, אבל לדעת שהיא תמיד הכי גאה ושמחה לדבר בעברית. לגדול עם סבתא חנה זה לקבל קופסה של עוגיות לצבא, ולשמוע שהשם של סבתא חנה הגיע כבר לכל האנשים ביחידה. לגדול עם סבתא חנה זה לשמוע כל הזמן את אותם סיפורים, ובעיקר לראות איך בכל מקום כולם אותה כל כך אוהבים. לגדול עם סבתא חנה זה 224-088, טלפון חוגה ישן, והיא תמיד עונה ותמיד חושבת על כל הנכסים כל הזמן. לגדול עם סבתא חנה זה לדעת שבכל הזדמנות היא תרצה להגיד כמה דברים, וזה תמיד רהוט, זה תמיד מרגש, ותמיד היא יודעת לבחור את המילים. לגדול עם סבתא חנה זה לחשוב מה היה קורה אם הבחור במכונית תסתכל עוד רגע במראה, אבל לדעת שבעצם בזכות זה היא כאן, והייתה לה כאן תקופה נפלאה. סבתא, אנחנו מוקירים כל רגע איתך, ואנחנו מאחלים לעצמנו עוד המון, ואנחנו אוהבים מכל ליבנו. לכל הילדים שלי, לכל הנכדים שלי, לכל המינים שלי, ועכשיו שנוספו הפלות לזוגות, אז זה משהו מרחיב, שזה תמיד רואים את הבית של סבתא חנה. בתקווה אני שכולם יודעים את זה. ואני מודה לכולם עם דמעות בעיניים את הכל מה שאני בניתי ושזה קיים וזה תמיד ישנו. אז
תודה לכם ילדים יקרים על הכל מה שאתם הייתם. אני בטוחה, יש מישהו אני יודעת שאתם הכרתם, יש פה נשים שהכירו את אבא ואמא שלי מלפני, אם יש למישהו איזשהו סיפור נחמד לספר, אני יודעת שיש כאלה פה שהכירו. רוצים? שרה. אני הכרתי את הזוג ברלין לפני יותר מ-50 שנה, כשמר ברלין היה מזכיר הסתדרות הסוחרים, ובעלי היה בבת, והיו לנו שני תיקים במס הכנסה, אחד של ארגון הסוחרים, אחד של הסתדרות המורים, ותמיד היו בעיות במס הכנסה, לעשות תיאום מס. כשהדברים הסתבכו, הלכנו לדוד ברלין, הוא תמיד עם חיוך ועם רצון לעזור, עזר. מתי שהיה נחוץ. חוץ מזה נסענו לבתי הבראה, איתם ארגון הסוחרים. מר ברלין היה אחד מאלה שארגן את הטיולים, פעם הראשונה שהיה ארגון סוחרים מאוד מכובד, עם כל הזכויות. והבית הבראה היה בטבעון, היינו באים לשם, זאת הייתה עם פישר, אז תמיד הכל היה מוכן וכולנו התקבלנו בכבוד, בשמחה ובכיבוד רחב ידיים לשבוע ימים. ואדון ברלין תמיד היה לו מה להוסיף, לברך, לעודד ותמיד להמשיך להפעיל את הארגון הזה בכבוד. וגם הייתה לנו הזכות להיות בחתונה של הבת הבכורה שהייתה פה על הכרמל ולחגוג יחד איתה. ואני מאחלת לחנה ולכל השבט הזה כל טוב, תמשיכו כך לתת כבוד ואהבה לאמא ולתת דוגמה לכולנו. כל טוב. מה ששכחתי להגיד, שחנה הייתה רקדנית יוצאת מהכלל. היו עושים נשפים בפורים ובמים בשנה של ארגון הסוחרים. חנה עם בעלה תמיד פתחו את הנשף בריקודים שלהם. היו זוג שרקדו נהדר וגם שרו. וחוץ מזה היו הגרלות של כל מיני מתנות, קראו לזה טומבולו אז גם את זה היא ארגנה. היה זוג פעיל שהכניס מצב רוח וכל האירוע שהיה. תודה רבה. תודה רבה לשרה. עוד מישהו רוצה להגיד משהו? כן. אני ורעייתי מרים הגענו לפני כ3 שנים כאן בבית ההורים. בחוויה המרגשת הראשונה, אחרי הקידוש של ערב שבת, חנה ניגשת אלינו ונותנת לנו נשיקת שבת. היה מרגש, והייתה קבלת דברים בלתי רגילה. המסורת הזאת של נשיקת שבת נמשכה כשנה-שנתיים. דבר שני, אני זוכר לפני שנה, שנתיים, הייתי בערך חצי מן השבט בחדר של אמא וסיפרתי בחוויות אחד שלי ופתאום אמא ניגשת למגירה התחתונה של ארון ומוציאה משם את האלבום על בעלה. היא מאוד התגאתה במעשים שלו הציבוריים, הפרטיים, בעירייה, בהתאחדות הסוחרים, ובמיוחד היא הראתה לי את מברק התנחומים שקיבלה מיצחק שמיר. היא סיפרה בגאווה על הפעילות שלה ושל המשפחה במסגרת הפוליטית בלהט רב. גם סיפרה מדי פעם על השואה הקשה שעברה במשפחה, ותמיד ראינו על הפנים שלה את הנחת מהשבט המופלא שלה. אני רוצה להגיד משהו. אתם מכירים את חולדה, המלאך הלבן? אתם מכירים אותו? אנחנו
אנחנו ממש מודים לחולדה שהגיעה לכאן. אני מוכנה להגיד כמה מילים. בבקשה. טוב, בטח, בואי. ערב טוב, שבוע טוב. אני שמחתי כאשר הודיעו לי שחוגגים לידידתנו, אהובתנו, חנה ברלין, יום הולדת. ולמרות שהיום הייתי עסוקה מאוד, ואתמול לא הייתי בחיפה, אני אמרתי אני מלשינה עליך, שלמה. אני משתדלת לבוא, אני חייבת לבוא, אני חייבת לחנה. המצגת הייתה נפלאה, יפה, נחמדה. היה חסר לי שם שני דברים, אני אלחש לכם אחר כך. טוב, אחד אני אגיד לכם מה. נו. אני זוכרת את שמחה ברלין, דגל ישראל! הוא היה אוהב להרים דגל. אין שום דגל ישראל. אני רוצה רק על נקודה אחת שלא הדגישו זאת. חנה ושמחה ברלין היו חברי ליכוד. אני הייתי חברת הגנה, אבל לאחר מכן התחתנתי עם חבר אצ"ל, הארגון הצבאי לאומי. והוא הביא אותי לחירות, ושם פגשתי את חנה ושמחה ברלין, ואני רוצה להגיד לכם, מה שסימל אותם, וזה שימח אותי, למרות שהייתי נאיבית קצת, רק ציונית, לא ידעתי שאני גם לאומית, אבל כששמעתי אותם מתבטאים על אהבת הארץ, אמרתי, חולדה, גם את כזאת, וזה שימח אותי. אבל נקודה קטנה לא הזכירו כאן, ואולי אתם לא יודעות. מלחמת יום הכיפורים. חנה הייתה חברת ארגון נשי חירות בחיפה, משכחה. ואני פניתי אליה ואמרתי, חנה, שהחברות תבואנה לרמב"ם, את היית, גם עשית עוגות, אפילו עוגות טובות. בטח. אני אירחתי אותם בבית שלי, את הפצועי צה"ל, אצלי בחצר. נכון, אצלי בחצר. הנקודה הזאת, את שכחת, אתם לא ידעתם, אבל היא שכחה. וזה היה נחמד מאוד, הביאה עוגות לרמב"ם, וכמוני אוהב את החיילים עד היום. אני רוצה להגיד לכם, את המשפחה של משפחת ברלין אפשר לסמל, נכון, יראו כאן את שירים וז'בוטינסקי. אני הייתי בטוחה ששמחה היה חבר אצ"ל נלהב. מדוע? עד עכשיו אני חושבת שהיה חבר אצ"ל אפילו בחוץ לארץ. נכון, הוא היה. כי כשאני באתי לפני השירות, לא ידעתי את השיר שתי גדות לירדן ורצלנה. וברלין שר אותם. ובעלי לימד אותי את זה, והנה אני עומדת במקום ההוא שם, וכולם בשמחה, דום, שרים את ההמנון של האצ"ל. שתי גדות לירדן, זו גם כן. אני שאלתי את בעלי, הייתי אומרת, איך עומדים ככה? אבל עבדאללה שם, בעלי תמיד היה עונה לי. לקחו את זה, נתנו להם, אבל זה נשאר שלנו, אבותינו. טוב, אני רוצה להגיד לכם, טוב לזכור משפחות את השורשים הלאומיים, הציונים, אהבת עם ישראל בארץ ישראל. כי זאת הנקודה שצריך להוריש לנכדים. אפשר משפחה. אפשר אהבה, אפשר ליכוד, אפשר אחדות. הדבר הכי חשוב, לא עושים את זה, לצערי הרב. נכון, אני תמיד אומרת צריך שורשים של סבא, כי אנחנו נולדנו באיזה מקום. אבל אל תשכחו לחנך אותם לאהבת עם ישראל, ארץ ישראל, ברוח ואהבת לרעך כמוך. זאת כל התורה כולה. כי ברלין היה, כמו בעלי, קצת מוקצה. לא היה להם קל לחיות כאן, אבל הם התגברו על זה, וגם חן עליהם, מתוך אהבת אחים, מתוך אהבת ארץ ישראל, מתוך עשייה התגברו על האהבה, וזה היה סמל לאהבת עם ישראל בארץ ישראל. אז חן עליהם. שמחה, זיכרונו לברכה, אני מאוד חיבקתי אותו. וואו, היה עומד, אל תשאלו איך. אבל אותך חיברתי מכל הלב. אני מאחלת לך אריכות ימים, נחת במשפחה, שנזכור אותך תמיד בריאה, יפה, גם עכשיו את יפה. אני אומרת, מברכת את כולם, שבפסוק מהתנ"ך, שלמה אוהב את זה אולי. לא, אתה מצטט הרבה דברים יותר יפים, אבל אני אוהבת את זה. ואמרתם, של שמואל, ואמרתם, כל החי, לך שלום, לך שלום,
שלום לביתך, שלום לכל אשר לך. אמן. שלום לעם ישראל, ארץ ישראל והצבא שלנו היקר. תודה. חנה, את לא זוכרת שהיית מביאה לי עוגות. אנחנו מודים לכם על ההקשבה, אנחנו מודים לכם שלקחתם חלק בזיכרונות שהכי יקרים לנו והכי חשובים לנו, ושהקשבתם לנו בתשומת לב, ואני מאחלת לכם הרבה בריאות. ושראיתם את כל המשפחה שלנו.